שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. היום אנחנו הולכים לדבר על טעויות נפוצות שאני שומע בעברית, שתלמידים שלי עושים. בכל סוף שיעור שאני מעביר, אני מציג לתלמידים את הטעויות שלהם, ומנסים ביחד להבין איפה הייתה הטעות ומה המשפט הנכון. אז כל הטעויות שאני מביא לכם מפה זה טעויות אמיתיות משיעורים שלי, וננסה ביחד להבין מה הטעות ומה התיקון. לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם, או למי שחדש בערוץ, לי קוראים דורון, אני מלמד עברית בצורה טבעית, בצורה כיפית. לכל סרטון יש לנו כתוביות בעברית ובאנגלית, ואם אני מדבר מהר מדי או לאט מדי, אפשר לשנות את קצב מהירות הדיבור בהגדרות של יוטיוב. אז יאללה, בואו נתחיל. בואו ניקח כמה משפטים לדוגמה וננסה להבין מה הטעות. כשהייתי גיל שלו, הוא גיל שלי. אני עזרתי בן של אחותי. היא ניסתה לפתור את זה עצמה. אז בואו נראה מה הדרך הנכונה להגיד את המשפטים האלה ומה הטעות שחזרה על עצמה כאן. הוא בגיל שלי. כשהייתי בגיל שלו, אני עזרתי לבן של אחותי, היא ניסתה לפתור את זה בעצמה. הטעות שחזרה על עצמה במשפטים האלו היא חוסר באותיות השימוש משה וכלב. האותיות האלה הן מאוד חשובות בעברית והן עוזרות לנו לחבר את המשפט. הרבה פעמים אם אנחנו מורידים את האותיות האלה, אז ממש אות קטנה יכולה לשנות את המשמעות של המשפט או להפוך את המשפט ללא נכון. זה לא אומר שלא יבינו אתכם, אבל כדי לדבר עברית יותר נכונה, יותר מדויקת, שימו לב לשימוש באותיות האלה שגם נקראות אותיות השימוש. היא לוקחת מקלחת. הוא לוקח תמונה. מה הטעויות שיש לנו כאן? בואו נסתכל על הדרך הנכונה להגיד את המשפטים האלה. אז המשפט הראשון זה יהיה היא מתקלחת, והמשפט השני יהיה הוא מצלם תמונה. לפעמים מהשפת אם שלנו אנחנו לוקחים דבר אחד ומעבירים אותו לשפה אחרת. אז בשפות אחרות הרבה משתמשים בפועל לקחת כדי לתאר משהו. הדבר הזה כמעט ולא קיים בעברית, למעט מקרים מיוחדים. אז במקרים האלה שחוזרים על עצמם הרבה פעמים, שימו לב, יש לנו פועל שמתאר את הדברים, לצלם, להתקלח, ואנחנו לא צריכים את הפועל הנוסף לקחת משהו כדי לתאר את הפעולה שאנחנו עושים. לפני 5 שבועות, לקוחות פרטיות. יש לי 5 חדרות. אז בואו נראה מה הדרך הנכונה להגיד את הדברים האלה. 5 שבועות, לקוחות פרטיים, יש לי 5 חדרים. בניגוד לשפות אחרות, בעברית יש לנו הבדל בין זכר ונקבה. לכל שם עצם הוא שם עצם זכרי או שם עצם נקבי, ולכן המילה שתבוא יחד איתו היא תקבל את הצורה של או זכר או נקבה. איך אנחנו יודעים אם מילה היא בזכר או נקבה? אנחנו לא תמיד יודעים. יש דברים קטנים שיכולים לעזור לנו. אם מילה מסתיימת בצליל עם קמץ, כמו למשל סמלה, ילדה, חולצה, ברוב המוחלט של המקרים זו תהיה נקבה, ולכן אנחנו יכולים להתייחס למילה הזאת בהתאם. עוד דבר שעוזר לנו להבין אם מילה היא נקבה, זה אם היא מסתיימת בצליל סגול ואחר כך האות תף. זאת אומרת, הצליל את, כמו למשל מחצלת, המילה הזאת לדוגמה, בצליל של סגול ותף, היא תהיה מילה שהיא בנקבה. יש לנו לפעמים לשני הכללים שאמרתי יוצא דופן, אבל בדרך כלל אלו יהיו מילים בנקבה. 2 שעות, 2 ימים, 2 חודשים, 2 שנים. מה משותף לכל הטעויות האלה? שיש לנו
בעברית דבר שהוא מגיע בצמד עם זמנים, זה יהיה שנתיים, חודשיים, יומיים, שבועיים. אנחנו מחברים את זה בעצם למילה אחת, ולא עושים את הדבר של להגיד 2 שנים, 2 ימים. זה הופך להיות דבר אחד, שעתיים, יומיים, שנתיים, חודשיים וכן הלאה. הייתי, פחדתי מאוד. מה הטעות במשפט הזה? הדרך הנכונה להגיד את המשפט הזה, פחדתי מאוד. שימו לב, בעברית יש לנו סך הכל 3 זמנים, עבר, הווה ועתיד. אין לנו זמנים נוספים כמו שיש בהרבה שפות אחרות. למשל, כשאני למדתי צרפתית או שלמדתי אנגלית, למדתי שבשפות האלה יש הרבה יותר זמנים. אבל בעברית זה משהו יותר פשוט מבחינת הזמנים. אז כשאנחנו רוצים לתאר משהו בעבר, אנחנו לא משתמשים בהייתי או הוא היה עושה משהו. אנחנו פשוט אומרים את הפועל בזמן עבר. פחדתי מאוד. מתי אנחנו כן נשתמש בהיה? זה שהפועל בעבר ובהווה נשמע אותו דבר. כמו למשל הפועל גר. אם אני אומר את המשפט הוא גר עם ההורים, אנחנו לא יכולים לדעת אם המשפט הזה נאמר בזמן עבר או בזמן הווה, ולכן במקרה הזה, כדי להדגיש שהפועל הוא בזמן עבר, אני יכול להוסיף את המילה היה. הוא היה גר עם ההורים, ואז אנחנו יודעים שזה משהו שהיה פעם והוא כבר לא עכשיו, שהוא בזמן עבר. זה מאוד מעניין לי. היא הרביצה אותי. מה הטעויות במשפטים האלה? שזה בדיוק הפוך. זה מאוד מעניין אותי, היא הרביצה לי. לכל פועל בעברית מגיע המילה שמתלווה אליו. ולכן, כדי לדעת באיזה מילה להשתמש, כדי שכשאתם לומדים פועל בעברית, תלמדו גם לא את הפועל בעצמו לבד, אלא עם איזה מילת יחס הוא מגיע. למשל, בעברית תמיד מרביצים למישהו ולא את מישהו. זאת אומרת, הוא הרביץ לאחותו, היא הרביצה לחברה שלה, זה ל. ומעניין זה תמיד יהיה את, או זה מעניין אותו, זה מעניין אותנו, אוקיי? אז במקרה הזה שאתם לומדים פועל בעברית, תלמדו לא את הפועל לבד, אלא עם איזה מילת יחס הוא מגיע. בואו למשל נסתכל על הפועל לעזור. אז בעברית לעזור זה יגיע עם ל. אני עוזר לחברה שלי, היא עוזרת לו, אנחנו עוזרים להם, אוקיי? אז לא ללמוד את הפועל לבד, לראות עם איזה מילת יחס הוא מגיע. אני מדבר ספרד, אני מדבר צרפת. מה הטעויות שיש לנו כאן? אז אני מדבר צרפתית, אני מדבר ספרדית. כשאנחנו מדברים על שפה שמגיעה ממדינה, ברוב המקרים השפה של המדינה תהיה השם של המדינה בעברית, פלוס האותיות י' ות'. יש לנו כמה מקרים יוצא דופן, אבל אני מעדיף שנדבר על המקרים הכלליים, שבדרך כלל זה יהיה כמו הדוגמאות כאן, ספרדית, צרפתית, אנגלית, יוונית, גרמנית ודוגמאות כאלה ואחרות. אם אהבתם את הסרטון, אנא יירשמו לערוץ, זה מאוד יעזור לי, אני אעריך את זה, וחוץ מזה ככה לא תפספסו סרטונים חדשים. אני אשמח לשמוע בתגובות איזה טעויות אתם עושים בדרך כלל בעברית. האם יש משהו שחוזר על עצמו שאתם עושים כל הזמן, והאם יש לכם טיפים איך להימנע מהטעויות האלה, ובאופן כללי תכתבו לי האם הסרטון הזה עזר לכם, האם בעקבותיו אתם עושים פחות טעויות בעברית. אז יאללה, נתראה בסרטון הבא, ביי!